פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בשבוע שעבר התקשר אליי הרב אשר. אתה זוכר, הוא אמר לי, את דורי ורעות שהיו מגיעים בקביעות להרצאות שלך בתל אביב? מגיע להם מזל טוב. אחרי לא מעט שנים נולד להם בן, והם ביקשו שאתה תהיה המועל. אז מה להגיד להם? תגיד להם, אמרתי לרב אשר, שאני כבר הרבה שנים לא בתחום, ושהידיים כבר לא מה שהיו, ושלכן אני ממליץ להם לחפש מועל אחר. 5 דקות אחר כך התקשר אליי אבי הבן בכבודו ובעצמו, ואמר שהם כבר מצאו מועל שהוא גם דוקטור, ושאם אני לא מועל, הם ישמחו שיהיה סנדק, ושישתדל לא לסרב להם, כי גם ככה הם שרויים במתח עצום. למה מתח? שאלתי אותו, הרי נולד לכם בן, יש ברית, כולם בריאים, הכל בסדר, איפה המתח? מה, אתם לא סומכים על המועל? אמרת שהוא גם דוקטור, לא? זה לא קשור למועל, אמר לי דורי, זה קשור להורים שלי, לאחים שלי, לאחיות שלי, בקיצור, לכל המשפחה שלי. כשהם שמעו שאנחנו מתכננים להכניס את הבן שלנו בבריתו של אברהם אבינו, הם התקשרו כדי להודיע שזו סתירת לחי מצלצלת לחינוך שהם העניקו לי, ושהם לא מתכוונים להגיע כי הם לא משתתפים בטקסים מהסוג הזה, ושעם כל הכבוד, גם לליברליות שלהם יש גבול, וברית מילה זה אחד הגבולות שהם לא מוכנים לעבור, אפילו בשביל הבן שלהם. שלא תבין אהרון לא נכון, ניסיתי להסוות, לטשטש, לשכנע, סיפרתי להם שזה בכלל לא בגלל הדת, אלא מטעמי בריאות, ושרק בגלל שברית המילה חלה בחנוכה, אנחנו עורכים ברית מסיבות לאומיות, כדי להראות ליוונים שמנעו מאיתנו למול את הילדים שלנו, שהם לא ניצחו. אבל הם ממש לא קנו את זה, אהרון. הם אמרו לא מגיעים, וזהו. אתה מבין, אהרון, נולד לנו בן, אנחנו עורכים לו ברית, אבל כמעט אף אחד לא יגיע. לכן אני מתקשר אליך, גם כדי לכבד אותך בסנדקאות, וגם בגלל שאתה אחראי ישיר לסערה הזאת, וגם בגלל שאתה זה שהרסת להורים שלי את החינוך, אבל אני מתקשר בעיקר כדי להבין, אהרון. אולי אתה תסביר לי את התופעה המוזרה הזאת. הרי ההורים שלי, אנשים מאוד ליברליים, וככאלה, הם רוכשים כבוד עצום לכל תרבות, הם סולדים מגזענות, מתאהבים התנשאות, וגם נלחמים באופן פעיל למען זכויותיהם של עובדים זרים. וזה מה שמתסכל אותי בכל הסיפור. למה את החזרה בתשובה שלי הם לא מכילים? למה אין לה מקום? למה את האמונה של הבן שלהם הם לא מכבדים? למה לברית של הנכד שלהם הם מסרבים להגיע? עכשיו אתה מבין, אהרון, מאיפה המתח? עכשיו אתה מבין עם מה אני מתעסק במקום להתכונן לברית? זה בסדר, אמרתי לו, אבל למה אתה שואל את השאלות האלה אותי? למה לא שאלת אותם? ועוד איך ששאלתי, אמר לי דורי. נו, ומה הם ענו? שאלתי אותו. הם ענו שהם לא מוכנים לדבר על זה, אהרון, אתה מבין? ההורים הליברליים שלי, שמוכנים לדבר על כל דבר, פתאום לא מוכנים לדבר. איך אתה מסביר את זה? מה, הם לא רואים את הסתירה בהתנהגות שלהם? פשוט מאוד, אמרתי לו. מאז ומעולם שלטו בכיפת העולם 2 אמונות שחיו בשלום זו לצד זו. היו כאלה שהאמינו ברוחניות וסגדו לה, היו כאלה שסגדו לחומר. אלה שסגדו לרוח ניתקו את עצמם מהחומר, ואלה שסגדו לחומר סלדו מהרוח. אלה שסגדו לרוח ברחו מהערים המיושבות למדברות הצחיחים, הסתגפו והשתחוו לכוכבי השמיים, ואלה שסגדו לחומר נותרו לגור בעיר, בנו באצטדיונים, שבהם הם היו מריעים ומשתחווים לרגליים של בני אדם שמשחקות בכדור. וכמו תמיד, רק היהודים היו שונים. לא כמו אלה ולא כמו אלה. מצד אחד, הם עסקו בשמיים שמעל לכוכבים שלהם השתחוו הסוגדים לרוח, אבל מצד שני, באותה עדיקות הם עסקו באדמה שלה השתחוו אנשי החומר. מצד אחד, היהודים מתפללים ולומדים תורה שבאה מן השמיים, אבל מצד שני, הם אוכלים ושותים ומתחתנים ועוסקים במסחר, שהוא הדבר הכי חומרי שיש. לכן, דורי, דווקא בנו נלחמו היוונים, ולכן דווקא עלינו הם ציוו גם לבטל את ברית המילה, גם שלא לשמור את השבת, וגם לבטל את קידוש החודש. בדיוק בגלל זה. שמת לב ש3 המצוות שמנינו עוסקות בקידוש החומר? הברית היא מעשה רוחני שנחקק בגוף החומרי לכל החיים. השבת היא היום הרוחני שמקדש את המרחב החומרי, וקידוש החודש מקדש את הזמן שקיים גם הוא רק במימד החומרי. נראה לך מקרי? ממש לא.
היוונים דורי לא היו טיפשים. הם נאבקו דווקא ביהדות, מפני שבשונה מאלה שסוגדים לרוח ובורחים מהחומר בגללה, היהודים מקדשים את החומר בעזרתה. לכן היוונים אסרו על ברית המילה, שגם ההורים שלך מתנגדים לה. אתה יודע למה? כי אין לך מצווה שמסמלת יותר את קידוש החומר, יותר מברית מילה. זה יפה מאוד, אמר לי דורי, אבל איך זה קשור בדיוק להורים שלי? קשור מאוד, אמרתי לו. הרוחניות שמנותקת ומתנזרת לא מאיימת על אורח החיים של ההורים שלך, ובגלל זה אותה הם מוכנים להכיל, הם לא חוששים ממנה, בגלל שהיא לא מתיימרת ולא מעוניינת לפלוש לתחום החומרי שהם סוגדים לו, והיא משאירה להם ליהנות ממנו בלי שותפים. אבל הרוחניות היהודית המתערבת זה כבר סיפור אחר. בניגוד לרוחניות האלילית, הרוחניות היהודית תובעת מהאדם לחיות את החיים החומריים שלו על פיה. היא דורשת ממנו לקדש את המעשים הכי חומריים שהגוף עושה. היא כובשת את החופש שבלעדיו מאוד קשה להשתעבד לחומר. לכן דורי, בשונה מהרוחניות המנותקת, הרוחניות היהודית שלך כל כך מפחידה את ההורים שלך. כי הם למדו מהיוונים. היוונים לא הסתפקו בכיבוש האדמה והגוף של היהודים, כמו שהם עשו עם עמים אחרים. הם התעקשו לכבוש גם את הרוח שלנו, את זו שמתערבת בכל פרט בחיים החומריים. ההורים שלך, דורי, הם אנשים חומריים, ולא בשל העובדה שהם כופרים בכל מציאות רוחנית. ואם אין רוח, אז תגיד אתה מה נשאר חוץ מחומר. ואם הכל חומר, אז גם הערכים הרוחניים שבהם ההורים שלך מאמינים בכזאת עדיקות, אפילו הם חומריים, שהרי כדי להיות ערכים קדושים, נדרשים הערכים לאישור של האנשים שמקדשים אותם, והם הרי מאמינים רק בחומר. לכן דורי, הם כל כך מתנגדים לברית שאתה מבקש לערוך לבן שלך, כי אם יש רוחניות שבאה מהשמיים רק כדי להתערב בארץ, היא מאיימת עליהם באופן ישיר, משום שהיא הופכת את העגלה של הערכיות החומרית לנבובה ולריקה מתוכן. אלה שזובחים את הארץ, דורי, לטובת השמיים, הם לא מהווים איום, משום שהם טוענים שהחומר לא חשוב. ואם הם מאמינים ככה, שיערב להם. הם הרי לא מסכנים את אלה שזובחים את השמיים לטובת הארץ. אבל היהודים, אלה שטוענים שבגלל השמיים יש ארץ, ושצריך לחיות בארץ לפי השמיים, זה כבר סיפור אחר לגמרי. את זה כבר אי אפשר להכיל. זה כבר איום ישיר על הארץ, ובאיומים צריך להילחם ואסור להתפשר איתם. לכן, לכנסיות ומסגדים ההורים שלך הולכים לבקר בשם הרב תרבותיות, ולברית של הבן שלך הם לא באים, בדיוק מאותה סיבה, בגלל זה. זה בסדר, אמר לי דורי, אבל השאלה היא איך אני מכיל אותם, אהרון? איך אני מתמודד עם החרם הזה? מאיפה אני שואב את הכוחות למלחמה הזאת? בפרשת השבוע, אמרתי לו. בפרשת מקץ, התורה מתארת את המפגש בין יוסף שמגיע מבית שבו חינכו לקידוש החומר, ובין פרעה שמלך על מדינה שכפרה ברוח והשתעבדה לתחתית של התחתית של החומר. ואז, כשמתברר ליוסף עד כמה המפגש הזה גורלי עבורו, כשפרעה מספר לו, חלום חלמתי ופותר אין אותו, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו, יוסף לא מהסס ולא מתבלבל ומצהיר בפני פרעה על האמונה שלו בקדוש ברוך הוא, שנאמר, ויען יוסף את פרעה לאמור בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. לא קצת מוזר, דורי? למען האמת, זו לא הייתה הפעם הראשונה של יוסף. גם כשאשת פוטיפר מפתה אותו להשתעבד לחומר, הוא מונע את עצמו ממנה בדיוק באותה טענה, ועונה לה, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים. שאלת את עצמך, דורי, למה יוסף נוהג כך בשיטתיות? למה הוא מזכיר את הקדוש ברוך הוא גם אצל אשת פוטיפר וגם אצל פרעה? בדיוק בגלל זה. בתשובה שלו לאשת פוטיפר ובתשובה שלו לפרעה מבקש יוסף להדגיש שאת מי שגאה באמונה שלו אי אפשר לקנות, לא בכבוד ולא בפיתויים של היצר, שמי שמאמין בבורא שברא את העולם נדרש להחזיק בגאווה ובגלוי, ולא במסכנות ובסתר. וכשהוא גאה באמונה שלו, הוא לא משתחווה לחומר וגם לא לאלה
שהוא ממלא להם את החיים. יוסף מספר לפרעה שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא, כדי שידע שבשונה מהחרטומים חסרי חוט השדרה, שפותרים לו את החלומות בהתאמה אישית, רק בשביל הכבוד או הכסף שהם יקבלו ממנו, הוא גאה באמונה שלו בקדוש ברוך הוא, ולכן הוא לא רואה בחומר לא אידיאל, אלא אמצעי בלבד, ולכן אי אפשר לקנות אותו בכסף. וממנו, דורי, אתה יכול ללמוד. ביום שאתה תהיה גאה בזכות שנפלה בחלקך להיות עבד להשם יתברך, גם אם יכאב לך שההורים שלך לא יגיעו לברית של הנכד שלהם, יהיה לך את הכוח לעמוד בזה. ביום שתהיה בטוח באמיתות האמונה שלך, תהיה גאה על זה שזכית לה, ואז שום דבר לא יוכל לקופף אותך. 3 ימים אחר כך, חברים, נערכה הברית. בקושי היה מניין. כשהגיעו 10 אנשים, אני זכיתי בסנדקאות, והרב אשר בברכות. בברית שנערכה לילד, להורים גאים באמונה שלהם, בדיוק כמו יוסף הצדיק, ושלמרות הכל הצהירו את האלוהים אני ירא. מיד אחרי הברית, לפני שיצאתי לרכב, קראתי לאבי הבן ואמרתי לו, אתה יודע, דורי, כשהיהודים ערכו ברית לילדים שלהם בניגוד להוראות של היוונים, אז קראו לזה מסירות נפש. חשבת איך מכנים מצב שבו יהודי עורך ברית לבן שלו בחג החנוכה בניגוד לרצון הוריו? כנראה אותו דבר. שבת שלום וחנוכה שמח. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.